וידבר אדוני אל משה אחרי מות שני בני אהרון קורתם לפני אדוני וימותו. שאלו המפרשים, למה אמר שני בני אהרון? אנחנו יודעים שהם בני אהרון. רבנו חיים בן עטר, אור החיים עליו השלום, כותב שהם נקראו על שמו של אהרון. למה? כיוון שאהרון ידוע היה לו ארבעה בנים, נדב אביהו, אלעזר ואיתמר. והגמרא אומרת שתפילה עושה מחצה, שאדם מתפלל חצי מהגזרה מתבטלת. היא כתוב, ומשה רבנו מדבר בפרשת דברים, ובאהרון התענף אדוני להשמידו והתפלל גם בעד אהרון. מה זה להשמידו? גמרא אומרת, אין השמדה אלא בר מינן מיתת בנים, שנאמר והשמיד פריו ממעל ושאר השב מתחת. אז נגזר על אהרון שארבעת הבנים לא עליכם ימותו. משה רבנו התפלל, השניים נשארו, אלעזר ואיתמר, ואילו נדב ואביהו נפטרו. אומר רבי חיים בן עטר, אם כן לפי זה, יוצא משה רבנו שהתפלל, על מי הוא התפלל, הוא הצליח להשאיר בחיים את אלעזר ואת איתמר. נמצא שנדב ואביהו היו נקראים בנים של אהרון. הם אלעזר ואיתמר נקראו בניו של משה, כיוון שנשארו בחיים בזכותו, בזכות התפילה שלו. אז לכן, שני בני אהרון בא להגיד לי שאלה נדב ואביהו, הם חיפרו על אהרון הכהן, על המעשה של העגל, אף על פי שהוא התכוון לשם שמיים, כי ראה את חור שנהרג לפניו, ואמר, אם חס ושלום יהרגו גם אותו, לא יהיה חס ושלום לקנה. אבל לכל זאת, על ידו קרה מה שקרה, לכן התפלל עליו, לכן יקראו שני בני אהרון. וכותב שבספרד היו נוהגים שהיה נולד ילד ולא היו מתקיימים הילדים לא עליכם, אז הילד שהיה נולד היה האבא קורא לו על שם הרב. לכן יש שם ידוע, שם פרטי רבנו. מה זה רבנו? היה מוכר את הילד שהוא עובר בימי אמו, היו מוכרים אותו לרב. זאת אומרת, נותן לו אותו במתנה. ככה יקרא על שם הרב. אז זה לא בן של האבא, כי אולי על האבא חס ושלום נגזר מה שנגזר. עכשיו, זה לא, אז ממילא הגזרה לא תהיה עליו, לכן קראו לו, היו קוראים לו רבנו. ויש כאלה, היו קוראים להם כל מיני שמות אחרים. יש גם באשכנז, היו קוראים לו אלתר. אלתר זה ארוך. וכן יש משפחת טוויל, אלה הם מבית עלי. מבית עלי, אז קראו להם בערבית זה ארוך, טוויל, שיעריך ימיהם. אני יום אחד פגשתי איזה חכם אחד, אומר לי, הרב טוויל. מי זה טוויל? כמו אומרים רב זוויל. כן. עד שקלטתי בסוף שזה הרב טוויל, וטוויל, ללשון, לכן הם מתעסקים בגמילות חסדים. וזה ואנחנו מנחה, אינו מתחפר, אבל מתחפר הוא בגמילות חסדים. אז לכן היו קוראים כל מיני שמות לילדים, על שם כדי שיעריך ימיו. גם כן משפחת צדקה, עיקרו זה שם פרטי. היה הרב צדקה חוצן, שם פרטי זה, נולד לפני יש כבר 400 שנה בחלב. האבא, כל הבנים שלו היו נפטרים. אז אחרי זה, שנולד לו בן אחר, קרא אותו צדקה. ולקח אותו באותה לילה שנולד, שם אותו בעריסה, שם איתו חבילה של כסף ומעט מזון, ושם אותו בכניסה לבית הכנסת.
בא השמש לפנות בוקר, לפתוח בית הכנסת, מצא תינוק. וראה שם צדקה, לקח אותו, גידל אותו אצלו. גידל אותו אצלו, יצא תמיד חכם. ונעשה גדול בתורה, והיה גאון גדול בחלב. לימים, בבבל נפטרו, היה מגפה, נפטרו הדיינים שם. אז אף אחד לא רצה להיות דיין, פחדו, כל אחד פחד. הם המציאו היום, איזה אחד המציא שמועה, שכאילו אולי היה שם חכמים. לא נכון, היו חכמים. לא פסקה תורה מבבל בכלל. אבל בגלל שהייתה מגפה, נפטרו הדיינים, לא רצו להיות. אחרו הביאו מחלב, בא רב צד כחוצה. זה בשנת תו ג' לפני אותה שנה גם כן היה רבנו חיים בן עטר הגיע לארץ ישראל, גם כן הייתה אז מגפת חולרה שתוללה בכל המזרח התיכון ועשתה שמות, מתו מאות אלפים בלי גוזמה. אז השם ישמור, והוא היה דיין שם. אחר כך נשאר שם 3-4 שנים, גם הוא נספה בסוף במגפה. הבנים שלו וגם הוא הלכו לעולמם. אבל השאיר אחריו ספר, שוט, צדקה ומשפט. שוט ענק. ממנו יצאו כל הצאצאים של משפחת צדקה שיש היום. הם כולם מאותו שושלת. אז עליהם השלום. היו קוראים שמות, וכן מחלוף היו קוראים. וכן כל מיני שמות כאלה ודומים להם, כדי שהילד יתקיים. אז היו עושים כן כדי ש... יש הרב חידה כותב בשם הגדולים, קיבלתי מירושלמי שאם אדם לא נקיים לו בניו יקרא לבנו בן ציון. מה יש? שזה לא בן של אבא שלו אלא בן של ירושלים. היה אז בזמנו לפני 100 שנה פה בירושלים הרב בן ציון כהנקה, גאון גדול היה, ראש הבית דין של ירושלים. אז שלח לו חכם אשכנזי מאשכנז. הוא קרא את דברי הרב חידה. אמר לו, אני חיפשתי בכל הירושלמי, לא מצאתי את הדבר הזה. והרב חידה כותב שקיבלתי מירושלמי. אמר לו, זה לא ירושלמי, תלמוד ירושלמי. מדובר בחכם ירושלמי. חכם ירושלמי אמר לי, חכם איש ירושלים, שיקרא לו בן ציון. אז מכאן יצא, הוא שאל את הרב בן ציון כהנקה, כיוון ששמו כך. והאמת זה הטעם שהיו קוראים כל מיני שמות כדי שיתקיים הילד. לכן אמר פה שני בני אהרון. יש במדרש, המדרש אומר, מה זה בקרבתם לפני השם וימותו. אומר המדרש, מה זה אמר בקרבתם? לא צריך להיות בהקריבם לפני השם. מה הם עשו? הם הקריבו עזרה והביאו כתורת אשר לא ציווה אותם. אז מה זה בקרבתם? אלא אומר בקרבתם, הכוונה שהם נבחרו לקדש שם השם. מה קידוש השם השם? כדי שישראל ידעו כניסה לבית המקדש, או כמו שהיה אז המשכן, זה לא דבר של מה בכך. צריך זהירות גדולה מאוד והכנה כמו שצריך. מכאן ילמדו מוסר אלה שהולכים היום לעוונות הרבים. זה חילול השם נורא והיום, שנכנסים להר הבית. זה לא פשוט בכלל. יש כמה וכמה הגבלות, כמה וכמה הלכות, וכמה ספקות יש לנו לגבי איפה המקומות שמותר להיכנס, איפה המקומות שאסור להיכנס. ולכן חכמי ישראל, כל הדורות, חכמים הם בקיאים בהלכה, הזהירו ומזהירים שלא להיכנס לשם. לכן אסור ללכת לשם, יש בזה חשש קראת, חמור מאוד. הנה זה תראה מה קרה לבני אהרון בקרבתם.
אז על ידי שהקריבו את עצמם, הלכו שם על מנת לכפר על עם ישראל, לכיפרו על עם ישראל. וזה מה שאומר הזוהר הקדוש. זוהר הקדוש אומר, ועלה קרנה ביומה דה בפרשת החרמות. פשט, למה קוראים פרשת החרמות ביום הכיפורים? כיוון שכל עבודת יום הכיפורים מתוארת בפרשה שלנו. אבל הפסוקים הראשונים מדברים במיוחד על מיטת שני בני אהרון. אומר רבי שמעון שקוראים את תחילת הפרשה כדי שישמעו עמה ויצטערון על איבודהון לצדיקיה. שישמעו ויפקו ויורידו דמעות. לכן כתוב בהרונים שהחזן יקרא את זה בדמע, לעורר בכי באותה שעה. ולמה? הזוהר שם כותב שכל מי ששומע את הקריאה של החרמות ומוריד דמעות, שלושה דברים זוכה. אחד, אם אין לו בנים, יהיה לו בנים, נראה זרע. שתיים, יזכה לאריכות ימים. שלוש, לא ימותו בניו בחייו ומכפר על כל עוונותיו. אז לכן תקנו לומר את זה ביום הכיפורים כדי לכפר על בני ישראל. מדרש שמה אומר רבי אבא בר זעירא, שהיה מגיע לכאן, היה אומר, אף אני יחרד ליבי ויתר ממקומו. זה פסוק באיוב. מה זה ויתר? ויתר פרשו יקפוץ. הלב שלו קופץ כשהוא מגיע לשם. אומר, מה קופץ? אלא הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד, אומר הקדוש ברוך הוא, למה מתו בני אהרון? הרי הם היו צדיקים והיו חשובים. ועוד, אהרון הכהן היה לו מטה. ומה כתוב אצל המטה של אהרון שהיה מחלוקת של קורח? הכניס אותו לתוך המשכן, על הבוקר, עוד חצי שעה, תחכה. אז הכניסו אותו למשכן ושמו אותו באוהל מועד. מה היה בבוקר? כולם, המטות שלהם היו עצים יבשים. והנה פרח מטה אהרון לתוך מטותם. ויוצא פרח ויצא ציץ ויגמול שקדים. אז הקדוש ברוך הוא אומר, כך אומר הרחם, הקדוש ברוך הוא אומר, אהרון הכהן היה לו מטה, הכניס את המטה למשכן, והמטה פרח, הוציא פרחים, הוציא שקדים, הוציא שלושה דברים בבת אחת. יוצא פרח, ויצא ציץ, ציץ זה תחילת הפרי, ויגמול שקדים, והיה שקדים שלמים, היה גם וגם וגם. והמטה הזה עד עכשיו נמצא מתחת הר הבית. שיבוא משיח צדקנו, כך מובן מסכת קלה. עשרה דברים הוא צריך להראות לנו. אחד מהם, מטה אהרון עם הפרח, הציץ והשקדים. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אם אהרון, אפילו המטה שלו, הוציא פרח ויצא ציץ ויגמול שקדים, איך הבנים שלו מתו? איך הבנים שלו נשרפו? תצא אש ותאכל אותם. והיה כזה אסון באותו יום שמחה, יום של ראש חודש ניסן. ועוד שואל הקדוש ברוך הוא, טיטוס הרשע, ימח שמו שחיק תמיה, שחקו עצמותיו בגיהנם. טיטוס נכנס לפנים, לפני ולפנים, לבית חודש הקודשים. מקום שלא היה נכנס רק כהן גדול, פעם אחת בשנה, בהמה, ביראה, ברטט ובזיע. ואם היה חושב מחשבה זרה, היה מת מיד. טיטוס נכנס, ומה עשה? הלו? מה הוא עשה, טיטוס? תספר לי. נו, תתעורר, יופי, תעיר אותי. אני כמעט נרדמתי. לא, אל תגיד לו, כן. קרא את הפרוכת עם החרב שלו.
מה עשה הקדוש ברוך הוא? בדרך נס יצא דם מהפרוכת. אז הוא המשוגע אמר, הרג את עצמו. אכן, ויצא בשלום. איך בני אהרון נכנסו ולא יצאו בשלום? נו, אז מה אומר? אלא תירוצו שטיטוס בזמן שנכנס כבר השכינה הסתפקה. הלא הגמרא לא אמרה על הפסוק בחשיל וחלפות יהדמון. הביאו 300 גמלים מלאים מסעות של קרדומים וגרזנים, ובאו על בית המקדש, ובחשיל וחלפות יהלומון. התחילו להקות, וכל הגרזנים נשברו, רק נגעו בדלתות, נשברו. סוף, אמר די, נחזור. בא לחזור, נשאר, אמר, אולי יש עוד איזה קרדום, מצא איזה קרדום אחד קטן, רק נגע במנעול, הדלתות נפתחו מעליהם. מה קרה שם? אומר הזוהר הקדוש, השכינה ברחה. אז כל עוד השכינה הייתה שם בבית המקדש, שום גוי, שום אומה ולשון לא יכלו להיכנס לשם. מרגע שהסתלקה, אז קרה מה שקרה. לכן גם כאן, בני אהרון, השכינה הייתה שם. אז הם נכנסו ונקרא בקרבתם, אומר לפני השם, לפני השם. אז הקדוש ברוך הוא היה שם, ולכן כאילו, איך אומר הזוהר, כאבן השואבת, כמו מגנט, כשיש ברזל דק, הוא סוחב אותו. ככה גם הקדוש ברוך הוא לקח את נשמותיהם, והם נשארו, לקחו אותם בקוטון אותם, נשארו שלמים. אבל טיטוס, כשהוא נכנס, היה כבר מרוב העוונות, הסתלקה השכינה. אז מכאן אדם ילמד כמה צריך להתפלל שהשכינה תחזור למקומה, בפרט בבחת המחזיר שכינתו לציון, שהיה עליו השלום, הראשון לציון, רבי עליו השלום, רבנו הישא ברכה, יעקב שאול אל ישר, כך סיפר הרב שאול דבק. שהיה רואה אותו, מצעיר אותו, היה מתפלל בישיבת בית אל, והיה מגיע לתהזנה עינינו ושובך לציון ברחמים, נחלי דמעה יורדים, עד שהרצפה היו רואים רטובה מהדמעות שלו, כל יום, כל יום. ואומר המחזיר שכינתו לציון, היה מתפלל, ודאי שהתפילות הלכו לחינם, אלא שזה מתאסף עוד ועוד ועוד ועוד. אז בזכות עם ישראל, מסירות נפש, ואלה שלומדים תורה, ותינוקות של בית רבן, וגם זה התינוק שנהרג אתמול באסון של התאונה, השם ישמור, גם זה. הכל עולה למעלה, והקדוש ברוך הוא מרחם, ורחם עלינו, יגאל אותם, להתפלל שירחם עלינו. אז אומר הזוהר, עוד דבר, מה זה בקרבתם? אומר רבי שמעון בר יוחאי, תדע שכל אדם ואדם מישראל שבא לקיים איזה מצווה מיד בא יצררה ומפריע לו. אתה הולך לשיעור תורה, בא יצררה ושולח לך כל מיני אנשים שלא ראית אותם 70 שנה, 90 שנה, מי יודע כמה, ומתחילים. אז הוא אומר לו, גדולה, הכנסת אורחים, יותר מקבלת פני שכינה, יש לו כל מיני תירוצים, שק של תירוצים יש לו. וכן זה הדרך. בא לעשות איזו מצווה, בא לישון, פתאום מפיל עליו עוד תרדימה. בא לקום בבוקר, אותו הדבר, וכן זה הדרך. מה, אז איך אדם עושה מצווה? אומר רבי שמעון, תדע, שלא ייתכן שאדם יקיים איזו מצווה, אם לא, שתרד נשמה של צדיק מעולם האמת ותיכנס בו ותסייע לו לעשות את אותה מצווה. אז אם למשל זימן לך השם ידברך איזה אני הגון ונתת לו צדקה, זה לא סתם קרה,
זה לא דבר מובן מאליו. זה בא איזו נשמה של צדיק, עזרה לך ואתה עשית כן. לכן הרשש, תראה, בתיקון הצדקה שכתב, פסנו את זה בסליחות של כל ציום, יש שם תיקון הצדקה, אחד מהמטבעות שנותן, אומר, בעד נשמות הצדיקים המסייעות אותנו בעבודת השם, בתורתו וביראתו. אותו הדבר, אדם בא ללמוד סוגיה וקשה לו להבין את זה. אז הוא תורח ותורח ותורח ותורח, מצא תירוץ. מי זה? בא אחד לנשמות מלמעלה וסייע לו. יש לנו כמה עובדות, יש מעשה ידוע. היה עם רבנו הארי, שפעם אחת ביום רגיל, ביום חול בבוקר, היה חורף, ופתאום נכנס בחור צעיר לבית הכנסת, היה בן 16, מי זה היה? בעל מדרש שמואל, רבי שמואל דאוזידה, נכנס, וקם מפניו מלוא קומתו. טוב, אחרי התפילה יצאו החוצה, שאלו התלמידים את הרב, הרב צריך לקום מפני רבי שמואל דאוזידה? אמר להם, לא קמתי מפניו, קמתי מפני אברהם אבינו שנכנס יחד איתו. והשתוממו. הלכו אצל רבי שמואל דאוזידה ושאלו אותו, בשמואל, מה היה היום? מה עשית? אומר לו, עשיתי כלום, באתי בית הכנסת. תלית את תפילין, אתם לא כרגיל, מה? אמרו לו, לא, אבל מה היה? איזה מעשה היה? קרה לך איזה משהו בדרך לבית הכנסת? אמר להם, על זה אתם מדברים, מה? שום דבר, לא קרה כלום, מה קרה? אמר להם, עברתי בסמטה שלפני בית הכנסת, שמעתי צעקות מאיזה בית. והאזנתי, התברר שהגיע לשם הגנב בלילה, והדבר הראשון שהגנב עשה, אז גם בצפת יש גנבים, תיזהר. הדבר הראשון שהוא עשה, הוא גנב לו את המייל. למה? במייל יש שם את הדולרים, את המסמכים, את כל הדברים העיקריים. וברח. קם בבוקר רבי שמואל, רוצה ללכת לבית הכנסת, בוש מייל. אין מייל. הצעק, איפה המייל שלי? חיפש, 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 ולא מצא. אומר, אז הלכתי, לקחתי המייל של שבת, ולבשתי אותו, הנה. אתם רואים, אני לובש כעת מייל של שבת. אז הלכו לרבנו הארי, אמרו, ככה מעשה. אמר, כן. מי היה עושה חסד עם הבריות? אברהם אבינו. בשעה שהוא אמר, אז מה היה איתו, אז מה הסיפור? הוא עבר רבי שמואל דאוזידה, לא השלמתי את המעשה. הוא פשט את המייל שלו ונתן אותו לאיש שגנבו לו. ואמר לו, לך לבית הכנסת, די. והוא חזר לבית ולבש בבית את המייל של שבת. אז עכשיו מי עשה את זה? אברהם אבינו. אז אברהם אבינו בא ליווה אותו לבית הכנסת. אז הוא אמר לו, לא מפניו אלא מפני. יש גם מעשה עם החוזה מלובלין, עליו השלום. רבי יעקב יצחק מלובלין, היה אדם גדול בתורה, ענק שבענקים. היה לפני 250 שנה. אז הוא, עליו השלום, היה יתום. בגיל 5 היה יתום מאבא. והיה הולך ל... והיה שלחה אותו אמא לתלמוד תורה. היה הולך ללמוד בתלמוד תורה. ישב בתלמוד תורה, אז כבר גדל, נהיה בגיל 6-7. למדו שם גמרא. היה שם דברי אביי. אחד התלמידים הקשה לרב, קושיה. והאמת, הדברים היו קשים קצת. אז הרב אמר, בסדר, אני אעיין רגע, תרשו לי רגע, אני אעיין, חפש בספרים. ואני אענה לכם תשובה. הלך הרב לחדר הספרים, להביא איזה ספר למצוא. בינתיים רבי יעקב יצחק מלובלין, עליו השלום, הוא נזכר שבבוקר יצא מהבית בלי אוכל. לא היה כלום מה לאכול. אז אמא שלו שלחה אותו לתלמוד תורה ואמרה לו, תראה, בצהריים או בשעת ההפסקה תבוא, אולי אם אני אמצא משהו, או אני אצליח לבשל איזה משהו, תבוא תאכל משהו.
אז הוא נזכר, אמר, הנה, אני רעב כעת, אלך הביתה לקחת משהו. והבית קרוב, רץ לבית. רץ לבית, ואמא שלו באמת נתנה לו משהו לטעום. אמרה לו, האמא, תראה, בא אליי איזה יהודי, הביא לי, עושה לי חסד, הביא לי שק של חיטים. לא שק גדול, כמה קילו של חיטים. תרים את זה, שים את זה למעלה בגלריה. כי לי אין כוח, אני אמצאת עם הילדים. אמר לה, אמא, אני ברחתי באמצע השיעור, אני יצאתי באמצע השיעור, אני לא יכול כעת לעשות. בצהריים אני אבוא. אמרה לו, בסדר. פתאום הוא יצא, אמר לעצמו, אני הולך ללמוד. אבל למה לומדים תורה? כדי לקיים את המצוות. ואחת המצוות החשובות שיש, כיבוד אב ואם. אם אמא ביקשה ממני, איך אני עושה דבר כזה? כל זה הוא חשב ברגע אחד, חזר מהר, לקח את השק, ושם אותו במקום ורץ. בא לכיתה, רק נכנס לשיעור, והנה הרב אמר, או, מצאתי תירוץ. ככה אמר אבייך. ופתאום הוא הסתכל על הבחור רבי יעקב יצחק, אמר לו, יעקב יצחק, איפה היית אתה? מה עשית? הוא נבהל, חשב שהרב תפס אותו, שהוא יצא בלי רשות מהכיתה. אמר לו, הרב, אני... אמר לו, לא, איזה מצווה, איזה מצווה, לא עשית. הוא חשב שהרב גם אומר לו מצווה בלשון סגי נהור. יענו, עשית איזה עבון. אז הוא אמר לרב, סליחה הרב, אני יצאתי בלי אוכל. הוא אומר, לא, לא שאלתי אותך זה, מה היה? אמר, כן, אני מספר. יצאתי בלי אוכל והייתי רעב. והלכתי לבית לטעום משהו, ואמא שלי אמרה לי, לקחת את השק, ואמרתי לה, לא, אני יצאתי באמצע השיעור. אבל אחרי זה אמרתי, אם אני לומד בשביל לקיים, אז אני צריך לקיים. אז חזרתי וקיימתי מצוות כיבוד אב ואם, והרמתי את השק, כמו שהיא ביקשה. אמר לו, עכשיו הבנתי שאתה נכנסת, איך מצאתי את התירוץ? אביי הגיע. ואביי ידוע, היה יתום מאבא ואמא, כך אומרת הגמרא. אביו היה שמו נחמני, והוא, דוד שלו, הוא גידל אותו, רבה בר נחמני, השם הסבא. אז רבה בר נחמני, לא יכל לקרוא לו נחמני, היה לו קשה, גם שם של אבא, גם שם של אחיו שמת. אז קרא לו, אביי אשר בך ירוחם יתום. ואביי לא היה לו לא אבא ולא אמא. כשאמו הרתה, אביו נפטר. וכשהיא ילדה אותו, היא מתה בשעת הלידה. אז אביי לא היה לו הורים. אז היה מחפש אביי, מי מקיים, מי בא לקיים מצוות כיבוד אב ואם, נכנס בו לקיים את המצווה. זאת אומרת, מכאן תראה שהצדיקים באים ועוזרים לאדם לקיים מצוות. למה? כי לפעמים הם צריכים את המצווה הזאת. אומר הזוהר הקדוש, לא ייתכן שאדם יקיים איזה מצווה בלי שתבוא לו נשמה מלמעלה ותסייע בעדו. כל מצווה בעולם. כי יש, היצר הרע נלחם, אין אצלו קלה חמורה. אתה לא היית השבוע ביום ראשון. אז דיברנו על זה. יש מצוות שהן נראות קלות, אבל הן קשות מאוד. קשה לבצע אותן. עכשיו, איך אתה מצליח לבצע אותן? על ידי שבאים לסייע בעדך בשמיים. אז זה דברי הזוהר הקדוש. אומר, ואז מתעבר בו נפש צדיק. אומר, מה באמת דברים אמורים? נדב ואביהו מתו צעירים. והם היו אפילו לפני, יש אומרים, אפילו לפני 13. ובנים לא היו להם. עוד לא התחתנו. אז למה נענשו, האמת, התוסות יקשו. הרי אין בית דין של מעלה מענישים למטה מגיל 20. מה תרצו התוספות? אותה שאלה על ער ועונן בניו של יהודה, כיוון שהם היו שלמים בדעת ובחוכמה, כמו זקן בן 70, אז הם כן אין שום שמר אחר. אז אומר,
באו הנשמות שלהם עכשיו, איפה, נכנסו בפנחס. זה עוד מעט נבוא, יבוא לנו בחומש במדבר. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, שבט חמתי מעל בני ישראל, שוב בקנאו התקנתי בתוכם, מי נתן כוח לפנחס להיכנס לתוך שבט שמעון, שגוב העריות, להיכנס בפנים שם, ולהרוג את הנשיא, וללכת איתו, לרוץ איתו בכל מחנה ישראל, 12 קילומטר, ולא נשבר הרומח, ואמר, וזרק אותם לעיני משה, לעיני הזקנים, ואמר, על אלה ימותו 24,000 מישראל, מי נתן לו כוח? נכנסו בו נשמת נדב ואביהו, ואז זכה לזה, ולכן זכה, נהיה אליהו הנביא, אומר רבנו ההיא, זה מה שאמרו בגמרא, אליהו בארבע. מה, הגמרא שמה אומרת, שמיכאל, כשקוראים לו בשמיים לרדת לפה לעזור, קפיצה אחת הוא מגיע, נכון? מיכאל באחת. אבל גבריאל בשתיים, צריך שתי קפיצות. ואליהו בארבע. אליהו לוקח לו ארבע קפיצות. פלוני בר מינן שלא תדע, השר של אלה. אתה יודע של מי? אלה שמפגינים במוצאי שבת. השר שלהם לוקח לו שמונה. שמונה קפיצות. בשעת המגפה בר מינן קפיצה אחת, השם ישמור. השם יצילנו. אז אומר רבנו הרי, מה זה אליהו בארבע? כי יש לו ארבע נשמות. נשמת פנחס, נשמת נדב, נשמת אביהו, והנשמה שלו, אליהו התשבי, תושבי גלעד, לא אמר בגמרא, מבני בניה של רחל אני. זה ארבע נשמות יש בתוכו, והם מסייעים בעדו, ולכן הוא יבוא יבשר אותם את הגאולה. היום, די, חלק. שבעזור, ירחם עלינו כבר, יגרון אותם, די, עד מתי? זאת אומרת, לכן אמר לו אלישע לאליהו, והנה פי שיניים ברוחך אליי. אז פשט, הגמרא אומרת שאלישע ביקש מאליהו, שכל מה שאתה עשית, אני אעשה כפול. הוא החיה את בנה של, את מי הוא החיה? את הבן של? נו? הבן של? מה קרה לכם? אליהו את מי החיה? אנחנו ככה אומרים, אמת בפי הוא היה, אתם לא שרים בברית מילה, זה הבעיה שלכם. לאלמנה ענייה, אשר בנה יחיה, ונפשו אמר שובי. נו, מי זה היה? יונה הנביא, נכון? בנה של השונמית. אז הוא יחיה אותו, לא, זה לא בנה של השונמית, זה אצל אלישע. אז אלישע ביקש שאני גם כן אזכה ככה. למה אמר לו פי שיניים? כיוון שהיה לו שתי נשמות של נדב ואביהו, שבאמצעותם הוא עשה את כל המופתים והניסים והנפלאות. כן, אז זה היה פי שיניים ברוחך אליי, זכותם תגן עלינו ועל כל ישראל, יאמר השם די לצרותינו, עד מתי אנחנו בגלות, גלות, גלות וגלות, ואומר לך עצמאות, איזה עצמאות. בלי הוראה מלמעלה מביידן, אז החטיאר הזה, בן 82 עוד מעט, משוגע, הוא אי אפשר לעשות בו כלום. אז אומר, והנה, בישניים, ועכשיו מובן מה שאמר איוב, אף לזאת יחרד ליבי ויתר ממקומו. במדרש כתוב, כששמע איוב על מיתת נדב ואביהו, התחיל לפחד. מה הקשר? איוב היה אמנם פה בארץ ישראל, בארץ עוץ, מקום ששמו עוץ. איוב שמו. אבל מה העניין שהוא יחרד ליבו? אלא, בגמרא מובא בסוטה, היו שלושה יועצים
היו לפרעו, נכון? אחד קראו לו יתרו, השני קראו לו בלעם, מחשמו וזכרו, והשלישי היה איוב. יתרו היה צדיק, כשבלעם נתן עצה, כל הבן הילוד היור התשליחוהו, אז אמר, שאל את המועצת, שאל פרעו, מה היה? בלעם היה בעד, יתרו פרש, נגד ועצב והלך, ואילו איוב שתק, אמר, אני מהאום, לא בעד ולא נגד, שתיקה לאו כהודעה. והנה, שמתו נדב ואביהו, אז אחד הטעמים, למה מתו נדב ואביהו? בגמרא מובאה שפעם אחת היו הולכים במדבר משה ואהרון, ונדב הולך אחריהם, נדב הבכור, הולך אחריהם ואומר לאביהו, תראה את הזקנים משה ואהרון, שאנחנו נהיה במקומם, נירש את מקומם, אנחנו ננהיג את ישראל יותר טוב. ואז אביהו שמע ושתק. אז עכשיו נדב מת, בסדר, אבל אביהו למה מת? אביהו לא דיבר. לפי הטעם הזה, אביהו שתק. אלא אביהו חשב ששתיקה לאו כהודעה. אני לא אמרתי. כשאיוב ראה שגם אביהו מת, אשמע מינה ששתיקה כהודעה. כן, תחיל לפחד איוב. זה מה שקרה לו אחר כך, השם ישמור. אבל סופו היה טוב. אז ככה גם עם ישראל, הסוף שלנו יהיה טוב בעזרת השם. עכשיו יש גמרא במנחות. מסכת מנחות, שם הגמרא בסוף המסכת, קוף יוד. גמרא אומרת, לעולם זאת על ישראל, זה פסוק בדברי הימים. לעולם זאת על ישראל, מה זה לעולם זאת? אומרת הגמרא, זה מיכאל שר הפנים, שר למעלה, לא שר הפנים, אלא שר של ישראל, שהוא עומד ומקריב נשמות הצדיקים של ישראל על גבי המזבח למעלה. ועל זה אנחנו אומרים בתפילה, רצה השם אלוקים ועמך ישראל ולתפילתם שאה. אישי ישראל ותפילתם. מה זה אישי ישראל? אנשי ישראל, ברבינם. אלה שנפטרים, תפילתם, אז הם עולים שם על המזבח ומתפללים עלינו. מהרה באהבה תקבל ברצון, תהיה לרצון תמיד, עבודת ישראל עמך. רב חידה אומר שלא כדאי לכוון, כדי לא לפתוח פה לשטן. זה אומר לעולם זאת על ישראל, שזה התפילה של הצדיקים שם למעלה, ומה יש שם? ויש אומרים בגמרא שזה לא אישי ישראל, אלא אישי בלשון אש. איזה אש? אליהו הנביא, אחרי החורבן, מצא דינרים של זהב בקופה של בית המקדש, קופת של המחצית השקל. ולקח אותם וכל יום קונה בהם כבשים של אש ומקריב קורבן התמיד של שחר, כך גמרא במנחות אומרת, וקורבן התמיד של בין הארבעים מהכספים שלנו. ועל זה אנחנו מבקשים, רצה השם אלוקינו ועמך ישראל, אנחנו אומרים את זה גם בשבתות וחגים, ראשי ישראל זה הכבש של אש שאליהו הנביא מקריב, תקבל אותם ברצון, אותי לרצון תמיד, עבודת ישראל עמך. אז יש שני פירושים שם. ילקוט שמעוני כותב טעם אחר, כותב לא מטעם זה מתו נדב ואביהו, אלא היו מחוסרי בגדים. מה פירוש מחוסרי בגדים? הם היו רק עם ארבעה בגדים של כהן אדיוט, אבל מעיל לא היה להם. ואסור להיכנס לפני ולפנים, חסר בגדים, התורה הזהירה, לכן קרה להם מה שקרה. הראש ראה את הילקוט שמעוני הזה והקשה. מה איזה עוון זה? הרי הם כהני אדיוט. הם לא כהנים, רק כהן גדול נכנס עם, עם שמונה בגדים. מעיל זה אחד מהשמונה. לכהן אדיוט אין מעיל, יש כתונת, אבנת,
וכובע, וזהו. אז אין לו את המייל, מכנסיים, כותונת, אבנת ומגבעת. אבל מעיל, למי זה? מעיל זה לכהן גדול. אז הקשה הראש, דחה את הטעם הזה ואמר, לא, לא, לא מתקבל בעיניי הפירוש הזה. אומר, הרי זה רק לכהן גדול. אבל תרצו, בכל זאת, ילקוט שמעוני כותב, שביונתן בן עוזיאל, שהוא כותב, הוא קורא להם כהניה רב רוויה. כהנים גדולים. אז אפילו שהם לא נמשכו לכהונה, בכל זאת היו נקראים כהניה רב רוויה. ולכן היו צריכים להיכנס יחד עם מעין. ועוד טעם, כתוב בגמרא, שטויי יין היו. שטויי יין, כי היה אותו יום משתה שעשו סעודה לקראת חנוכת המזבח וחנוכת בית המקדש, אז שתו יין. אז גם על זה הראש הקשה. מה זה שטויי יין? הרי אז עוד לא הצטוו. אז תרצו, אין מוקדם ומאוחר בתורה. נכון שזה אחרי זה נאמר, אבל באותה פרשה, קראנו את זה בפרשה שעברה, בפרשת שמיני. יש שם אחרי זה, יין ושחר על תשת, אתה ובניך איתך, בדיוק אחרי המקרה שלהם. אז תרצו שאין מוקדם ומאוחר בתורה. אבל לכל אופן, יש הרב עיקרי דינים כתב, טעם אחר. תשמע איזה טעם מדהים זה. הוא אומר, שם הבכור נדב. מי זה היה נדב? מי זה היה נדב? איך? שמשון? נדב נון דלת בית. לפני נדב, לפני שנולד נדב, מי זה היה נדב? על שם מי הוא נקרא? מה אתה מנחש, תתחיל לזרוק לי כל מיני מילים. יצא, יצא, לא יצא, לא יצא. מה? מישהו, יש מישהו שקראו לו נדב, נו? מי הייתה אמא שלהם? איך קראו לה? אלישבע בת עמי נדב. אז הוא קרא אהרון לבן הבכור על שם חמיב. אז הוא לא רצה להגיד עמי נדב, הוא קרא נדב. ועל השני, את השני, מה הוא קרא, איך קראו לו? מי זה אבי הוא? אבא שלי, כן, אבי הוא, שזה אמרם. אז אומר הרב עיקרי דינים, בגלל שהוא הקדים את השם של חמיב לפני השם של אביו, לכן מתו לו שני הבנים. אמנם אצל האשכנזים נהוג הפוך, אצל הספרדים באמת כך, שקוראים את הבן הראשון על שם האבא של הבעל, והבן השני על שם האבא של האמא, של האישה. אבל אצל האשכנזים זה להפך, למה? הקשה רבי יוסף חיים זוננפלד בסלמת חיים, מקשה, למה אצל האשכנזים זה הפוך? הוא אומר, כיוון ששם היו עושים בדרך כלל בשידוך, החמיב היה מתחייב 5 שנים, החתן יאכל על שולחני. אני אדאג לו לכל מחסורו. אני אדאג לו לדירה, אדאג לו לבגדים, ואדאג לו לאוכל, שבתות והגים, עושה אצלי הכל, גם כל הימים. 5 שנים. בדרך כלל, ב5 שנים האלה, מי נולד בהתחלה? הבן שנולד, אז הוא יושב אצל חמיב, והוא יקרא על שם אבא שלו, לכן היו קוראים, הם תקנו לקרוא את הראשון על שם חמיב, ואת השני על שם אביו. אבל בזמן אהרון הכהן לא היה את המנהג הזה. אז לכן כותב הרב עיקרי דינים שזה הסיבה. לכן צריך להיזהר בזה. איפה שיש מנהג, יעשה כפי המנהג. אתה רואה, יש גם סיבה שהם יסתכלו על הירח? מה, גם? יש סיבה שהם יסתכלו על הירח?
לא יודע, ירח ושמש, יש עוד, אתה מתחיל לחפש כעת זה. נתנו, תפתח בעל התורים, הביא עש זרה, ראשי תיבות, יש שם כמה וכמה עניינים. אז זה אחד הטעמים. אז לפי הטעמים צריך להבין מה קרה פה, למה זה קרה. אז זה אומר, לכן מכאן תלמד שצריך להיזהר בכל דבר ועניין. בוא נמשיך הלאה. מה אמר, דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית הפרוכת. מה זה ואל יבוא בכל עת? אומר הזוהר הקדוש, בכל עת תדע, יש חודשים בשנה שהם טובים, ויש חודשים שפחות טובים, ויש חודשים שהם באמצע. יש שבועות בחודש שהם טובים, יש שבוע שהוא טוב, זה מתי שהלבנה במילואה. ויש שבוע שהוא לא כך טוב, זה שהלבנה חסרה. ויש באמצע, נוטרלי. יש ימים בשבוע שהם ימים יותר משובחים, כמו ראשון ושישי שהם סמוכים לשבת, ויש אחר כך שני וחמישי שהם באמצע, ושלישי ורביעי הם פחות טובים. וכן הלאה, מביא רבי שמעון כל מיני, ויש שעות ביום. חצי שעה ראשונה תחלק את היום ל-12 חלקים, החצי הראשון הוא טוב, החצי הראשון פחות טוב. דווקא מינה תתפלל בשעה שיש עת רצון. לכן תפילה בנצח המאי חשובה מאוד, זה ממש יראו חיים שמש. וכן אז זה הדרך. אז הזוהר שם עושה חשבונות. והזוהר אומר, מאוד מעניין, שיש חודשים בשנה כמו אדר, ניסן, אייר וסיוון, אלה חודשים הכי מוצלחים. שמעת? מתי אתה נולדת? בשבט. בסדר. אז יש, אז אומר הזוהר, אדר, ניסן, אייר, סיוון. אלה ארבעה חודשים הכי מוצלחים בשנה, שהם חשובים. מה אתה אומר? אני לא שומע, אתה אומר נאום שלם, תגיד מילה אחת שאני אשמע. חתונה, לא, מי, חתונה רגע קודם. חתונה מיד, לא ראיתם בזהו, אפילו ערב ראש חודש אב עושים חתונה. מה קרה לך? אסור לעכב חתונה. אוי ובוי. והזמיר. אז אומר, אחר כך יש לך מאלול ועד כסלב, אלול תשרה, חשבן כסלב, זה באמצע. אם אדם עושה תשובה ועושה מצוות ומעשים טובים, הם יוצאים מוצלחים. אלול זה חודש הסליחות, תשרה זה חודש התפילות והרחמים. וכן גם חשבן וגם כסלב. אז ככה, זה המעלה שלהם. אז אומר רבי שמעון, זה ואל יבוא בכל עת אל הקודש. ויש עוד דבר אחד שלא סיפרתי לכם, אני אגלה לכם אותו היום. הרשש עליו השלום כותב דבר מדהים. ואל יבוא בכל עת אל הקודש על הפסוק הזה. בזאת, ומה כתוב אחר כך? בזאת יבוא אהרון אל הקודש. בזאת הזוהר מסביר השכינה הקדושה. שאדם נכנס לבית הכנסת, יהיה מורה שכינה מול עיניו, ‫והתפלל, התפילה תתקבל. ‫הולך לכותל המערבי, ‫לא ילך בתור טיול ‫או בתור איזה בידור. ‫ילך באימה, ביראה, ‫ייכנס בהשת החוויה, בבריחה, ‫זה, והתפלל, יוריד מעות קצת, ‫תתקבל התפילה שלו. ‫זה עד יבוא בכל עת. ‫בזאת יבוא אורן זאת, ‫וזאת התורה אשר שם משה. ‫וכן לזאת אשר דיבר להם אביהם. נכון? בזאת תיבחנו. וכן על זה הדרך. מה זה זאת? נו, מה הגימטריה של זאת? 408. מה זה? יפה. מי כתב את זה? רבי אמנון ממגנצה, השם יקום דמו. רבי אמנון ממגנצה, הוא חיבר את ונתנה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום.
מה כתב שם? הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, מעבירים את רוע הגזרה, שהם צום כל ממון, אותו הגימטריה. כמה כל אחד גימטריה? 136. כפול 3, 408. אז זה אמר איש בר, לא ידע, כסי, לא יבין את זאת. אם תיקח רק 2, אז זה גימטריה בר, 272. למה? כי כסי לא יבין את זאת. צריך 3, צום כל ממון. נכון, מי שחולה לא יכול לצום, אז לפחות יענה עצמו שעה, שעתיים, 3, או ימנע מעצמו איזה משהו, כדי שישתתף בצער הציבור. זה צום כל ממון. אומר הרשש, עכשיו תשמע מה הרשש אומר. אומר בזאת בשבעה אות, זן אות מספר 7. אומר דע אדם שאם נגזר עליו גזרה רעה חסה שלום, או שהוא נמצא בצרה קשה מאוד, מה יעשה? אומר, יש לי העצה בשבילו. יאמר פסוק לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. איך אמרנו מקודם הפסוק? לעולם זאת על ישראל. פסוק בדברי הימים, לעולם, פסוק לעולם, זאת שבעה אות על ישראל. מה שבעה אות? אומר יש שם קדוש, שהוא יש בו שבעה אותיות. השם הזה אנחנו אומרים אותו בפתיחת ההיכל, בראש השנה ויום הכיפורים. אנא למען השם, אומרים לעולם השם 12 פעמים, ואחרי זה אומר, יהי רצון מלפניך שבזכות שם הנכתב ואינו נקרא שנתכוונו בו, זה שם הוויה. אנא השם למען שמך הגדול, שהוא א' ל' ד', נכון? כך כתוב בסידור, א' ל' ד', שהוא כלול עם מקורו, א' כ', י' כ', זה המקור שלו. אז יוצא שהשם הוא א' ל' ד', והמקור שלו א' כ' י' כ'. אז זה 7 אותיות. אומר הרשש, אם תכוון בו, אבל בתנאי, שלפני שאתה מתפלל, אתה חוזר בתשובה שלמה, ומהרהר בלבך חרטה מוחלטת על כל העוונות. לא לשון הרע, לא דיבורים, לא גזל, לא... כל הדברים שבעולם, תעזור בך מהכל. אתה איתי או אתה נרדם עוד פעם? אתה לא איתי אבל. אז אומר, ירהר בתשובה שלמה על הכל, ויאמר לעולם השם בכוונה 12 פעמים, ויכוון ויתפלל את התפילה הזאת שכתובה שם בסידורים, במחזור של יום ראש השנה ושל יום הכיפורים, ויאמר את זה, יקרא רוע גזר דינו. זה סוד הפסוק לעולם, זאת על ישראל. אני אומר לך מילה מילה מה כתוב שם. לעולם, אחר כך יאמר זאת, 7 אות. יכוון, אסור להוציא את זה מהפה, אבל יכוון בליבו את 7 אותיות האלה, ובזה הכל יבוא על מקומו בשלום ותתבטא לגזרה. א' ל' ד' ומקורו א' כ' י' כ', וגם כשהוא כלול עם מקורו, איך שכתוב בדיוק, הרב חידה הביא את זה במורה בעצמה, בסופו. גם את זה בתפילה בסידור של ימים נוראים, אתה תראה את זה שם, איך זה משולב. אז אומר יכוון, ויקרא גזר דינו. אומר הרב חידה, שלא רק בימים נוראים, בכל תפילה ובקשה שאדם מתפלל, יכוון בשם הזה, ואז הקדוש ברוך הוא יקרא לו את גזר דינו. זה אמר ואל יבוא בכל עת אל הקודש. צריך הזדמנות, מתי שהחלון פתוח, תקפוץ ותיכנס. מי שהצליח, הצליח. לכן זה ועד יבוא בכל עת אל הקודש. ורעון בפר בין בקר לחטאת,
ועין לעולה. פר בן בקר, כנגד מי זה הפר? פר כנגד אברהם אבינו, כך אומר המדרש. פר בן בקר, למה? למה זה כנגד אברהם? איך זה קשור? איך? ואל הבקר רץ אברהם. יפה. אברהם אבינו רץ, אז ממילא שאתה מביא בקר, אז הקדוש ברוך הוא מרחם עליך ומכפר לך את העוונות. ואיל לעולה, איל זה אלו של יצחק. עכשיו מה העניין איל ובקר ופר פה? אלא ידוע שכשאדם בא להתפלל, מיד בא הוא השר של אלה, ומה הוא עושה? הוא מזכיר את העוונות של האדם. אז מה אנחנו עושים? מזכירים זכות אבותינו. אברהם, כמה יוצא גמטריה אברהם? רמח, רמח, נכון? רמח. אז אברהם אבינו מכפר לנו על כל הרמח מצוות עשה. כן. ואחר כך יצחק, יבוא יצחק, ויכפר לנו על כל שסה לא תעשה. אבל כמה יוצא יצחק? 208. וכמה לא תעשה יש? 365. כמה חסר בשביל 208? נכון? יש שם פער. 100? 157. יפה. אז מה זה 157 גמטריה זקן? מה, מה, מה זה, מה זה בא להגיד? יש שלב שאנחנו אומרים ביום כיפור. בין שיש בו מעשה ובין שאין בו מעשה. לב שיש בו מעשה, לוקים עליו. אבל לב שאין בו מעשה, אין עליו מלכות. נכון? לב שאין בו מעשה. למשל, דיבר לשון הרע. שיקר. וכן, זה הדרך. דברים שתלויים בדיבור, לא במעשה. עשה לב שאין בו מעשה, לוקין עליו. נכון? יש בו מעשה, לוקה. אין בו מעשה, לא לוקה עליו. עכשיו בא יצחק אבינו, מכפר לנו על לא תעשה. על איזה? זה שיש בו מעשה. ואז נשאר לך ההוא, מה עושים ומה הוא? כותב הרב חידה, על זה אמר, 40 יקנו, לא יוסיף. פן יוסיף להקותו על אלה מכה רבה ונקלע אחיך לעיניך. אומר הרב חידה, כדרכו יש לו רמזים, מכה רבה, רבה כמה יוצא? 207. עם המילה עצמה, 208 יצחק. פן יוסיף למכה רבה, אומר זה יצחק, מכפר לך על כל האלה. וכן אמר, בפר בן בקר לחטאת. ואיל לעולה. ואז על ידי זה זוכה ומכפר לו את העוונות שלו. ממילא אין לך לא בעיות עם עשה ולא עם לא תעשה. אבל יישאר לאבא לא להיכשל במצוות עשה ומצוות התעשה. יישאר בזה, והקדוש ברוך הוא יעשה הטוב. אחר כך אמר, מה אמר עוד? בזאת יבוא אהרון אל הקודש, פרמקה כתונת בד, קודש ילבש, ומכנס לבד, יהיו עד בשרו. מה זה בד? מה זה בד? בד? מה זה כתונת בד? כן. נו? כן, אמרת פשטן, יפה. בד זה פשטן. למה פשטן נקרא בד? סתם בד שכתוב בתורה, כן. אז רבי נתן אישיץ כותב דבר מעניין. כותב באהבת יונתן שיש לנו שבעה כוכבי לכת. ואנחנו ישראל מעל המזל. עכשיו, בתנאי שאתה מקיים את המצוות. אז אם מקיימים את המצוות, המזל לא יכול לשלוט עליך. אתה שולט על המזל. ואז בד זה שש חוץ מהצמר, אז זה פשטם. ששמה לכן, איפה ראינו את זה? אצל רחב.
אצל רחב ששלח יהושע שניים אנשים מרגלים אל יריחו חרש דמור. מה אמר להם? לכו, ראו את הארץ, נכון? אז איפה הם הלכו לבית רחב? מה, איפה יחביע אותם? ותתמנם בפשתי העץ הארוכות לה על הגג. פשתי העץ, למה פשתן? פשתן, מי ששמור בפשתן, לא יכולים המזיקים להזיק לו, ומחשפים לא רואים אותו. הוא לא נראה, אבל בתנאי שלא יהיה עליו שום חוט של משהו אחר. לכן לא עליכם, הנפטר, עוטפים אותו בבגדי פשתן טהור, ותפור גם כן מחוטים של פשתן, כי אם יש שם חוט אחד, לא פשתן, לא מועיל. כך צריך. אז אומר רבי יונתן אפשיט, היא לקחה אותם והטמינה אותם בפשתי העץ, חיסתה אותם בפשתי העץ, כי ידעה שכולם שם מחשפים היו ביריחו, כי הם היו עובדים את הירח. התמונות לה על הגג, גג, כמה יוצא גג? שש. אז גם בד זה שש, שזה פשתן. וגם גג, זה, היא שמה אותם בגג, ששם זה שש. ושם לא שולטים שבעה כוכבי לחם. אז תמונות לה. ולכן התורה צוותה שלא תלבש שעטנז, צמר ופשתים יחדיו. הפשתן זה שש, כנגד שש מזלות, והצמר זה כנגד המאדים, ואז אם הם ביחד, זה חס ושלום יכול לגרום חלילה איזה נזק. זאת אומרת, זה צמר פשתים יחדם, לכן לקחה רחב אותם ושמרה אותם שם, והנה עברה שלושה ימים, הם לא הצליחו לראות, ואז באו לשאול אותה, שבאו אלייך האנשים, אמרה להם, רטפו הריהם כי תסיגום, הם עשו אותי, ומי אלה היו? פנחס וקלה. ויש ויכוח שם את מי יחביע. כתוב, ותצפנו, לא ותצפנם, ותצפנו, אחד יחביע. את מי יחביע? את קלה. למה את פנחס היא לא יחביע? כי הוא היה מלאך. פנחס הוא אליהו, אז הוא מלאך. ויש אומרים הפוך, שפנחס הם הכירו אותו, את פנחס הם הכירו, אז לכן אותו יחביע, ואת כלב הם לא הכירו. אבל איך שיהיה, הפשט הוא שאת, באמת את כלב יחביע. את כלב יחביע. אז לכן זה העניין של הפשטן. אז הוא אומר, זה הפשטן. לכן הכהן הגדול היה נכנס ביום הכיפורים כדי שהמקטרג לא יוכל לקטרג על תפילתו, היה לובש הכל בגדי לבן. אז בגדי לבן שהיו לובשים ביום הכיפורים, שאנחנו קוראים כל הזמן בסדר העבודה, נכון? ולבש בגדי לבן, פשט בגדי זהב וטבל, ולבש בגדי לבן וטבל. למה? כי שעבודת היום בבגדי לבן. מה זה לבן? זה פשתן. סתם לבן זה פשתן. אז זה הפשתן, ואז היה עובד הכהן הגדול, ולא היה יכול לקטרג אחריו, והיה מחפר שלוש פעמים, פעם אחת בעדו, לכן היה מתוודא שלוש וידויים. אנא השם חטאתי, עוויתי, פשעתי לפניך, חד בעדו. אחר כך היה מכוון גם וידוי שני נוסף על אחיו הכהנים. וידוי שלישי זה היה בעד כל ישראל, וכיפר בעדו ובעד ביתו ובעד כל קהל ישראל. איפה היה מתוודא את הוידוי הזה? על מה? על השעיר של העזאזל. שעיר לעזאזל היה שולח אותו לעזאזל המדברה. אומר רבי אברהם אזולאי, יש שמונה דברים הוא מנה שם, אני לא זוכר אותם כרגע, אבל הוא מנה שמונה דברים שאנחנו עושים כדי לצלק מעלינו את הסיטרא אחרא. אחד מהם בתפילין, יש שם שלוש
גידים של העגל. זה כדי שלא יקטרג עלינו השטן. אחד מהם זה מים אחרונים שאנחנו עושים, ואומר אוי ואבוי למי שלא עושה מים אחרונים, לוקח אותם השטן את הברכות האלה, אוי ואבוי. לכן צריך להיזהר, אנא, להיזהר מאוד במים אחרונים. לתת החלק של הסיטרא אחרא ולסלק אותו מעלינו. יש עוד דבר, שעיר ראש חודש. נכון? לשעיר לכפר. שני תמידים כהלכתם. מה עוד יש? מה? הוא הביא שם כמה וכמה דברים. אחד מהם זה השעיר לעזאזל, ונשא השעיר עליו את כל חטאתם. עכשיו, מה הרעיון? שהשעיר לוקח לנו את העוונות. מה, אם אני מתוודא, אז אני נותן לו את העוונות, מה העניין? תסביר לי, תן לי הסבר. הגיוני, משהו שיכנס בראש. בסדר, אבל אתה לא מקריב אותו, אתה זורק אותו למדבר, לעזאזל למדבר. מה העניין? אלא השטן הוא שמח כשאנחנו מתוודים. למה? מי גרם לנו לחטוא? הוא. אז הוא רואה שאתה מתוודה, הוא אומר, אתה רואה? אתה רואה, הוא מצדיק אותי, הוא חבר שלי. אז אתה אומר, אשמנו, בגדנו, גזלנו. אז הוא מסכים הכל, העיקר תתוודה. תתוודה, אתה גומר את הוידוי, ואני אומר כעת, מי גרם לי את זה? זה, השעיר. עכשיו, לכן לוקחים שעיר, שהוא רומז לשטן, זה עשיו. מי זה השעיר? כמו שדים, השעירים ירקדו שם. אז הוא השטן לוקח, כך אומר רבי שמעון בר יוחאי, ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזרה. היה לוקח את כל העוונות, הוא אומר, תגיד עוד. ואז אנחנו אומרים, את כל העוונות, הוא לוקח את זה, והולך מתעסק, כזה אהבל, הוא לוקח את השעיר, וכל יום הכיפורים הוא שם במדבר, איפה? במדבר יהודה, איפה שאלה הטיפשים, הולכים תמיד לטייל שם, ונאבדים ומחפשים אותם. אז הבנת, שם זה למדברה, ואז הוא מתעסק איתם עם העוונות, ובלילה הוא חוזר. בא אצל הקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, ישראל חטאו וזה, איפה הם? אומר לו, כבר מחלתי להם, שלחתי אותם הביתה, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב יניך, ומיד עושים סוכות, ומשיח בא, ואין שטן ואין פגע רע. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, וקבלו תפילותיכם ברחמים וברצון. כן, יהי רצון. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש